האולפן הפתוח, אנחנו כאן עם שידור מיוחד, תוכנית מיוחדת בנושא הריבונות, נמצאים בחוות יאיר בשומרון. פרשת לך לך, לך לך מארצך אל הארץ אשר אראך, אשך לגוי גדול, אתן אותה לזרעך עד עולם, נתתי לך עד עולם. ואנחנו כאן בישראל צריכים כל כך הרבה שנים שיעברו בלי שאף אחד יעשה שום דבר, ובסופו של דבר להזדקק לאיזה אישור מנשיא אמריקני, אם לעשות או לא לעשות. זה מה שקורה בארץ ישראל. ואנחנו במסגרת היום המיוחד הזה בערוץ 20 בנושא הריבונות, שכבר הייתה צריכה להיות מוחלת על כל, על הכל ביחד. כבר מזמן, מאז ומעולם, ואנחנו כאן צריכים להתעסק עם זה שנים רבות אחרי. יפעת אריאלי כאן לצידי, אלן. היי, מה נשמע? בסדר, האווירה פה, האוויר, שומרון, האוויר מדהים, חוות אבל יאיר. דרך אגב, אפרופו, הולך לך, אולי הוא התכוון שאנחנו פשוט נלך מפה. טוב, אנחנו יודעים בדיוק למה הוא התכוון, אולי אויבינו מפרשים את זה אחרת, או בכלל לא מכירים בעניין הזה, יוסי דגן, ראש המועצה האזורית שומרון, אלן. אלן, קודם כל חייב להגיד לך מילה טובה, גם לך בועז, באופן אישי. לא פעם התחלת? כן, צריך, ולעיפת, ולכל הצוות של ערוץ 20, שאתם מייצרים מהפכה. שגם מדהים, כשמדברים על מהפכה, מה זה המהפכה? סוף סוף התקשורת נותנת ביטוי למה שרוב העם רוצה לומר ורוצה לשמוע. אז זה מצחיק או כואב, איך שאנחנו מסתכלים על זה, שצריך לתת מחמאות על דבר שהוא כל כך טריוויאלי, אבל סוף סוף הגעתם ואתם באמת עושים שינוי, כשכמו שאמרתי, מראים בסך הכל מה רוב העם אומר. בסך הכל לא תקשורת שמייצגת רק את מרץ ו... הרבה שמאלה מכך. את עצמה בעיקר צריך לומר. חלק מכלי התקשורת. בין מרץ לחדש. חלק מכלי התקשורת, כן. אנחנו נמצאים כאן בחוות יאיר, שזה בין היישובים יקיר לנופים, בכלל מהאזורים היפים בארץ, אם לא היפים ביותר, כל האזורים האלה. 20 שנה גרים כאן כהמון משפחות, היום 110 משפחות שגרות כאן. אנשים לא יודעים בבית, אין חשמל, אין מים. לא מהמדינה. החשמל והמים פרוביזורי, בתנאים לא תנאים, ניתוקי חשמל בקיץ, ניתוקי חשמל בחורף. אהבין, כאן חיים אנשים בכל הבתים שאתם יכולים לראות כאן, קצינים בצבא, אנשים שתורמים למדינה, לא רק בצבא, בכלכלה, מתנדבים בכל דבר, מקום שהוא אדמות מדינה, שטח מוניציפלי של נופים. אם זה לא היה יהודים שגרים ביהודה ושומרון, אם זה היה ערבים בכלל, אין להם מה לדבר, הם מקבלים הכל, אבל אפילו יהודים, שהם כנראה סוגים אל פה במדינה, במדינת היהודים, בכל מקום אחר בכלל היינו מדברים על הדבר הזה, והנה מקום שהוא באמת כל כך יפה, כל כך מיוחד, מיקום מקסים, אנשים טובים, כל כך הרבה התנדבויות, ובאמת, מה שנהוג לומר, מכונה מלח הארץ, אנשים הללו סובלים ביום-יום שלהם מהפוליטיקה. כשאנחנו מדברים על ריבונות, על ביטול הממשל הצבאי, על ביטול האפליה כלפי חצי מיליון תושבי יהודה ושומרון, חוות יאיר זה דוגמה טובה. אין כמראה עיניים. אתם הסתובבתם כאן, ראיתם, אתם גם מכירים. כשאנחנו מסתכלים על המציאות כאן, מסתכלים על תושבות ותושבים המקסימים ועל הילדים שמסתובבים כאן, אין סיבה שהילדים שגדלים אצלי במועצה האזורית שומרון יקבלו פחות ממה שהילדים שגדלים בקריית מוצקין. אתה יודע, יוסי, סליחה שאני קוטעת אותך, אני גדלתי ברמת אביב, ועברתי לאריאל לפני 15 שנים, הילדה הגדולה שלי גדלה במרכז הארץ, ואני גם מרגישה שמהיום שעברנו לגור ביהודה ושומרון, הילדים שלי הפכו לסוג ב', הם היו פעם סוג א', והם הם סוג ב', אם זה בחינוך, אם זה בהסעות, אם זה בכל מיני תשתיות שאין לנו כאן. אלו דברים שכואבים, ואנשים צריכים להבין שאנשים האלה שגרים פה ביהודה ושומרון משרתים בצבא ונותנים, ובאמת מדובר במלח הארץ, אף אחד לא יודע את זה כנראה במרכז הארץ. אתה יודע, קצת מרגיז אותי התירוץ הזה שאנחנו צריכים להגיד הם משרתים בצבא. ואם הם לא מערבים, לא מקבלים, מה זה הדבר הזה, אתה יודע? נכון, אבל... לא, כי כולם אומרים שלא, שדתיים לא משרתים. אז סליחה, הדתיים פה משרתים ורובם קצינים. כשאנחנו מדברים כאן ורואים את כל הבעיות ואת כל האתגרים וכל הקשיים שאנחנו מתמודדים איתם, בסוף, מועצה אזורית שומרון, כל שנה בשנים האחרונות מובילה את טבלת הגדילה במדינת ישראל. ממוצע ארצי של הגדילה במדינת ישראל הוא 1.92% לשנה. גדילה נטו. נפטרים מול נולדים, הגירה שלילית מול הגירה שלילית. מוצא זרות שומרון בין 7-9% כל שנה, ועל זה נאמר, התחלת בספר בראשית, אני אתחיל, אני אענה לך בספר שמות, וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, ושוב, זה לא מנחם, כי במדינת היהודים לא אמורים לענות אותנו. ומצד שני, אנחנו רואים גם עזרה גדולה משמיים, וגם האוכלוסייה שיש כאן. יש לנו 50% דתיים, 50% חילונים, עולים חדשים, ותיקים, מכל הסוגים של האוכלוסייה, אתה רואה פה חיים משותפים, אין פה אימותים של חילונים דתיים, בונים ביחד את הארץ בשמחה, ועם כל הבעיות וכל הקשיים, אנחנו לא באים לקטר ולהשתמש בזה כתירוץ, למה לא, אלא בכל קושי איך לגרוס אותו, ומה כן, והתוצאות, מה עוד, על אף הבעיות, על אף הקשלים, על אף הבעיות שאנחנו מתמודדים, וצריכים להתמודד איתם, בסוף אם אנחנו מובילים את טבלת הגדילה במדינת ישראל,
זה אומר הכל. מצד שני, אם ממשלת ישראל אפילו לא תעזור כל כך יותר, אלא לא תפריע ממה שמכונה כאילו מדיני, שזה בעצם פוליטיקות, או פה, או פוליטיקות בבית הלבן, שזה עוד יותר רזוי, אם לא יפריעו לנו לבנות, נוכל לגדול ב-30% בשנה, כי בועז ויפת הביקוש הנדלני שיש כאן להתיישבות כאן, ליישובים כאן, מכל אזור המרכז, זה גם פותר את הבעיה של מחירי הדיור במרכז הארץ, כי לכאן אנשים באים מהמרכז, צפון השומרון באים מאזור צפון השרון, מאזור חיפה, כמובן שזה יכול לפתור את הבעיה. לא צריך מחירי למשתכן. לא צריך מחירי למשתכן, תנו לבנות, אל תפריעו. אבל פה זה מרכז הארץ. אל תפריעו, פה זה מרכז הארץ, אנשים שוכחים את זה. זו פריפריה קרובה. ומה שמקבלי החלטות מסרבים להבין או מדחיקים, שכשהם מונעים פה את הבנייה, תנופת בנייה, זה גם פגיעה בציונות, כי בסופו של דבר ציונות זה לבנות את ארץ ישראל. זה גם פוגע בביטחון המדינה, כי מה שימנע המדינה הפלסטינית, עם כל הכבוד לדיבורים, זה כמה יהודים יגורו כאן, המסות, וכמובן... זה גם פוגע בהם בקלפי, צריך לומר. נכון, וכמובן, אני אמרתי לראש הממשלה, כשאתה מונע מאיתנו לבנות בשומרון, אתה מקבל אחרי זה בתור עונש הפגנות ברוטשילד, כי אותם אנשים שאין להם לגור, איפה לגור במרכז, אם האופציה פה תהיה פתוחה, ואפשר לבנות פה כמה ש... כמה שצריך וכמה שיש ביקוש, נוכל לגדול ב-30%. תגיד לי, יוסי, בינינו, מתי הייתה ישיבת המועצה האחרונה שלך? לפני שבועיים וחצי. לפני זה טראמפ התקשרת אתך תדרוך, מה להגיד, מה לא להגיד? אני שואל ברצינות, לא יודע, הוא קובע לכם פה תוכניות, מה לעשות? הוא קובע מה יהיה מסביב לבית שלך, הוא קובע איך היישוב הזה ייראה או לא. אני שואל ממש ברצינות, זה נשמע לכם בדיחה, אבל אם טראמפ מעורב כאן בתוכניות על ארץ ישראל, ואתה נמצא בתוך השטח הזה שנמצא בתוכנית, אז אולי הוא קובע לך את ישיבות המועצה. אני ראיתי שגם לפני התוכנית הגיעו לפה בג'יפ ממוגן, שני חבר'ה אמריקאים עם חליפות ועניבות, ונתנו לך אישור על מה לדבר, את מי לראיין. לי לא נותן אישור, אני אומר בציניות. אני אומר בציניות. לא, אבל שלא יחשוב מישהו, זה גם אולי כאילו, כן. אני חושב שבכל הסיפור הריבונות וגם לפני, ואני אומר לכם, זה אגב דבר בסיסי לפני הכל. יש פה ספין, והוא ספין מכוער, סליחה שאני אומר את זה, שמנסים פוליטיקאים לשכנע את עם ישראל ולאחז את עיניו כאילו שאנחנו מדינת חסות של ארצות הברית, כאילו שאנחנו רפובליקת בננות, שאנחנו צריכים לשאול אותם בכל דבר מה לעשות. מעולם, מאז שהוקמה המדינה, לא הייתה תקופה כזו שהיינו כל כך נרפסים וקנויים מול האמריקנים. זה לפני הכל קשר ערכי מהמעלה הראשונה, וזה תקדים, כי אני לא מכיר אף נשיא שיחליף את טראמפ שלא ירצה להיות באותה רמה של שליטה. ואני רוצה להזכיר שגם בן גוריון שהחיל את הריבונות על ירושלים המערבית אחרי מלחמת השחרור, גם אשכול שהחיל את הריבונות על ירושלים המזרחית, ירושלים המשוחררת, אחרי ששת הימים, שניהם מנהיגי השמאל, וגם בגין מנהיג הימין שהחיל את הריבונות על רמת הגולן, עשו את זה בניגוד לעמדת האמריקנים. וכשבגין החליט שהוא מחיל ריבונות על רמת הגולן, הוא לא חיכה למפות מהבית הלבן, הוא הכיל את הריבונות. ופה לצערי אנחנו רואים שראש הממשלה, נתניהו, שאני תמכתי בו והצבעתי בו, הצבעתי לו, ואני באמת, אני לא מבין, הוא כאילו, במקום להכיל את הריבונות, הוא מדבר, ומדבר, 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 ובסוף מגיעה קורונה, ובסוף יהיו בחירות בארצות הברית, ובסוף אנחנו נפסס הזדמנות היסטורית. אבל אנשים לא מבינים מה זה הריבונות. אנשים כל הזמן אומרים, הוא להתעסק עכשיו בריבונות, הקורונה יותר חשובה. מה זה הריבונות? מה ההשלכות הביטחוניות על מדינת ישראל מבחינת המפה הריבונית? זה צריך להבין. קודם כל, ממשלת ישראל מחויבת לטפל בקורונה, מחויבת לשכן את הכלכלה, מחויבת להכיל ריבונות, מחויבת למנוע את ההתפשוט של דאש בסוריה. יש כמה משימות. אני יודע דבר אחד, שנתניהו נבחר בשנה האחרונה, 3 פעמים, ב3 מערכות בחירות, על דבר אחד, ריבונות. השמאל היה, מה אחד נס של התעמולה של השמאל? היה ראש ממשלה עם כתבי אישום, לא יכול להיות ראש ממשלה. מה היה אחד נס של נתניהו? אני אשנה את המציאות, אני אחיל ריבונות. והוא קיבל מנדט, והוא ראש ממשלה בזכות הדבר הזה. ואני צריך להגיד ביושר, שגם כשהיה אובמה נשיא, וגם בכל התקופה של טראמפ, תמיד אמרתי, גם בבמה המכובדת שלכם בערוץ 20, גם ב-0404, אמרתי כל הזמן שראש הממשלה צריך להיות כמו בגין, נתניהו צריך להיות בגין ולהכיל גם בלי האמריקנים. אבל גם מי שאומר שהוא תלוי באמריקנים, אין עיתוי יותר מתאים לא לקבל אישור מטראמפ, שימו לב מה שאני אומר, אלא להתאמת עם טראמפ, כשהוא חצי שנה לפני בחירות, בייס אוונגליסטי, הוא לא יתאמת איתנו בחזרה, בוודאי לא כמו שעשה אובמה. ולכן אם יש עיתוי, זה עכשיו. אבל לבוא ולמכור לציבור שטראמפ צריך להסכים לכל דבר, זה לאחז את עיני הציבור, זה לא נכון. ואתם יודעים מה? זה גם לא פייר כלפי טראמפ. כי טראמפ יש לו כל כך הרבה אינטרסים, למה הוא צריך להיות חתום על הריבונות? טראמפ צריך לא להתנגד הרבה, הוא אפילו שיגיד שהוא נגד, אז מה? הוא לא ילחם? זה מספיק, אנחנו מדינה ריבונית, נכון, אנחנו מדינה ריבונית, ונוצר מצב שמנסים לשכנע אותנו, שאנחנו כאילו איזה סוג של אסקופה הנדרסת, ואנחנו לא אסקופה הנדרסת, אני אסיים את התשובה. לא, שנייה, יש לי עוד שאלה אליך, רק תן לנו לצאת להפסקה קצרה, ומיד נחזור, אולי עד אז יחילו ריבונות, מי יודע?
כשמנחם בגין, אני אענה לך בסיפור, כשמנחם בגין הודיע שהוא מכיל את הריבונות ביום אחד על רמת הגולן, פנה אליו רייגן שהיה נשיא אמריקני, והודיע לו, אם אתה מכיל את הריבונות, אני מבטל את ההסכם האסטרטגי ביטחוני בין ישראל לארצות הברית. מה עשה בגין, אתה יודע? ביטל בעצמו את ההסכם, ואמר את הביטוי שכולם אומרים אותו, הוא אמר את זה על רמת הגולן, על הריבונות, אנחנו לא רפובליקת בננות, אנחנו לא מדינת וסלים, כלומר לא מדינה של אריסים ששוחרים את הקרקע מהפאודלים מבעלי הקרקע, ואתם יודעים מה קרה? הייתה ריבונות, ואחרי חצי שנה הוא נסע לארצות הברית, התפייס איתו, ואני אסיים את זה שאף אחד לא זכר ש-40 שנה, עד שטראמפ הכיר בריבונות, ארצות הברית לא הכירה בריבונות, אף אחד לא זכר את זה, זה לא משנה, על זה אמר בן גוריון, גם על הריבונות, לא חשוב מה יאמרו הגויים, חשוב מה יעשו היהודים. אז עם סיפור כזה אני לא אצא להפסקה, אני אשאל אותך עוד שאלה אחת. הזכרת קודם נושא של, אמרת צמד מילים, מקבלי ההחלטות. הבעיה היא שלא מקבלים החלטות, יוסי. אבל מה קיבלו החלטות בשנים האחרונות שקשור כאן? אני לא מדבר על מבואות יריחו, שזה היה איזה... גם, בדיוק, כן, אפילו לא במפה. אני אומר, אני שואל, על מה מקבלים החלטות? איזה החלטות מקבלים כאן? יש מקבלי החלטות, איזה החלטות הם קיבלו פעם? תראה, אני חושב שהבעיה המרכזית היא בפוליטי, בנושא הפוליטי במדינת ישראל, שגם בחלק מכלי התקשורת מנסים לייצר מצב שזה משחק של הפועל ירושלים, הפועל ירושלים נגד ביתר ירושלים, או הפועל תל אביב נגד מכבי תל אביב. אם אתה רואה את של זה, אתה זורק כוונים על זה. לא. לא משנה, אני... זה לא תליג גם מה שהזכרת פה, אבל בסדר, יאללה, אבל... אני אעסוק בבנייה, לא בכדורגל. לא, זה כמו תוכנית המאה, לא מחוברת לכלום. אני אומר בצורה פשוטה, אני, בתור אחד שתומך ליכוד, גאה, והצבעתי לנתניהו, ובוודאי שהוא עדיף על האלטרנטיבות שלו, ואני אומר את זה, הוא ראש ממשלה טוב, בנושא הזה של יהודה ושומרון, ובנושא הזה של הריבונות, זה כמו שאומרים, החבר'ה, פדיחה אחת גדולה, אני כל כך, כל כך, כל כך לא מבין את ההתנהלות של ראש הממשלה נתניהו, יש לו בעיית היעלום הכי גדול, הכי גדול למורשת, מורשת שלו, למורשת של מדינת ישראל, והוא מפספס אותה במו ידיו. אני צריך כישרון מיוחד כדי להגיע לפספוס היסטורי בפועל, כמו שאנחנו רואים מול עינינו. וראש הממשלה נתניהו עדיין יכול, הוא יכול להתעשת, הוא יכול ביום אחד, כמו בגין, ויהיה לזה רוב, הציבור יתמוך בו, ודאי תוך הקורונה, כי גם צריך להילחם נגד דאעש בסוריה. הציבור ייתן לו גב לזה, על זה הוא נבחר בבחירות, ויהיה לזה רוב גדול. ואני אומר, להחיל ריבונות, לא במפה של השמאל, או סלוגים, אל כאילו להוציא פי ארבע מגוש קטיף החוצה, על כל היישובים, על כל אתרי התנך, הוא יכול להחיל, הוא יקבל את זה, יקבל את הגיבוי, ואני מנצל את הבמה המכובדת שלכם כדי לקרוא לראש הממשלה מפה מחוות יאיר, יישוב של 20 שנה בלי חשמל ובלי מים מסודרים. אני קורא לראש הממשלה, החל את הריבונות. ביבי, תהיה בגין, החל את הריבונות, הציבור יגבה אותך, הציבור ייתן לך גב, והציבור גם לא יסלח לראש הממשלה אם הוא יפספס את הזדמנות ההיסטורית הזו, להחיל ריבונות מלאה על כל היישובים, לא ישראבלוף, על כל היישובים, על כל אתרי התנ"ך, על זה הוא נבחר, וזה מה שהציבור שבחר בו, שזה רוב עם ישראל, מצפה. יוסי, בוא תסביר לנו מה רע בתוכנית המאה, מה נקודות התורפה באמת, מה שלה? מה הנקודות המרכזיות שמשגות ומפריעות, בכלל גם פוגעות בהתיישבות? קודם כל, מצד האמת, אני לא חושב שאנחנו צריכים תוכנית המאה, או תוכנית המילניום, או תוכנית העשור, של מעצמה זרה מעבר לים, להכתיב לנו. יש לנו ראש ממשלה, הכדור מעולם לא היה בוושינגטון, הוא תמיד היה בירושלים, לטוב ולרע. לטוב ולרע, ואנחנו לא ניתן לאף אחד להתחמק מזה. הכדור בירושלים, לכן אנחנו לא צריכים הכתבה מאף אחד אחר. עכשיו, לגבי מה שהחזון של טראמפ, הנשיא טראמפ, יש בזה דברים טובים, שפעם הראשונה לא מאשימים את ישראל אוטומטית, פעם ראשונה, וזה באמת זכותו של נתניהו, מדברים על זה שהם צריכים לבוא ממדינות ערב פנימה, ולא מהרשות הפלסטינית החוצה, פתאום קולטים שרוב מדינות ערב, הרשות הפלסטינית מעניין להם, אתם יודעים את מה, לא השתבש בביטוי הזה, ולא מעניין אותם פשוט, וזה דבר חשוב. אבל מפה ועד לזה שדרך הדבר הגדול הזה של ריבונות, שכמו שאמרתי, כולם עשו את זה, בגין עשה את זה, ואשכול עשה את זה, ומגוריון עשו את זה בלי הסכמה, ואחר כך לאט לאט העולם מכיר, כן. גם במערב ירושלים רוב העולם לא מכיר, להכניס דרך זה בדלת האחורית, להגניב פנימה בסוג של מכתב כזה, הסכמה למדינת טרור בלב הארץ, או מפת נסיגה בעצם שאומר, אם שערי תקווה אצלי במועצה, וברקן בפנים, ואלון מורה, איתמר, הר ברכה, חוות גלעד, נבות אותן חרמש בחוץ, זו בעצם מפת נסיגה, זה אוסלו ג' ולזה אסור להסכים. מפת בריחה. ואני אומר שראש הממשלה, נתניהו, מכיוון שאני באמת מאמין שהוא מנהיג, יש לי לפעמים ביקורת עליו, אני לא יודע להגיד אותה, אבל הוא מנהיג, ומנהיגים בו אז, ויפעת, לוקחים החלטות. ברגעים היסטוריים, מקבלים החלטות היסטוריות. והרגע הזה הוא רגע היסטורי. הרים זזים. ואם ראש הממשלה יגלה מנהיגות, הוא ייזכר לעד, כמו שבגין זכור על רמת הגולן, ואשכול על ירושלים, ובן גוריון על ירושלים המערבית, ייזכר לעד בהיסטוריה של מדינת ישראל, כמי שזכה להיות זה שמביא את הריבונות ביהודה ושומרון. אם חלילה הוא יתקפל, הוא ייזכר כמי שעשה פספוס היסטורי, ואני מאמין בביבי, ולכן אני מצפה ממנו. יוסי דגן, תודה רבה. שניפגש כאן אחרי הריבונות ובריבונות. ושניפגש כאן תמיד,
שתגיעו לפה תמיד, עוד בתים, עוד שכונות, וכמו שאמרת, בריבונות. וחשמל ומים. אמן, אמן. זה בידינו. רק הגירה חיובית בשומרון, זה מה שצריך, וזה מה שגם קורה בפועל. אבל לאט לאט, הריבונות זה בהמשך. אחרי הפסק היו כאן עוד אורחים מעניינים, בעלי עסקים, אנשים שגרים כאן בשומרון, ברחבי השומרון, כל אחד עם הסיפור המעניין והאישי. האולפן הפתוח, חברים, חזרנו. אנחנו כאן בחוות יאיר, בן יקיר, אלה נופים שבשומרון. מקום נפלא, אין הגדרה אחרת, אין מילה אחרת. זו המילה, נפלא. פשוט להגיע לכאן ולראות, ויש גם דברים נפלאים רבים בשומרון. ורד בן סעדון, עקב תורה שברחלים. מה שלומך? תודה לאל. אני מאז שביקרתי אצלך, מאז שביקרתי אצלך כל פעם ששותה יין, אני עושה ככה. אני משחק אותה שאני יודע ומבין וזה, ואני... אתה יין, אני בדיוק סיפרתי לה ששבוע שעבר הייתי שם עם בועז העצני, וקניתי פח ענק של שמן זית, ואני כל בוקר שותה שליש כוס מרוב שהוא טעים. מדהים. אז לא נאמץ, אנחנו מפה נקפוץ אלייך שם לזה, אבל נזכיר שאת גם סגן ראש המועצה אזורית שומרון, אז אתה, אני לא אקח אותך כל כך לפוליטיקה הפעם. קודם כל כמה מילים על היקב הזה שיש לו שם ברחבי העולם. נכון, אז תודה לאל. יקב טורה בעצם הוקם בשנת 2003 ביישוב רחלים, שזה בעצם משהו כמו 20 דקות מכאן, בערים היפים של השומרון. אנחנו מייצרים 100,000 בקבוקים בשנה, 40% מייצאים לחול, גם בימים אלו בשיא הקורונה. אנשים מחפשים ככה, הם לא יכולים להגיע לפה, לפחות לקבל לגימה מהשומרון ומארץ ישראל הטובה. יש לנו מעל 70 מדליות שהן בעצם מעידות על האיכות של היין, חוץ מ-OTT קרמים בערי שומרון, שזה לא אני כתבתי. בהחלט יש פה פוטנציאל גדול מאוד לקרמים באזור, וזה בא לידי ביטוי בכל התחרויות והפרסים שזכינו בהם לאורך השנים. אנחנו פה מדברים על ריבונות או על האין ריבונות. כיצד ריבונות מלאה אמיתית הייתה מסייעת למשל לעסק כמו שלכם? עסק חשוב כמו שלכם. אז עוד לפני העסק אנחנו סתם אנשים שגרים כאן, והייתי רוצה להרגיש אהבה בין שווים, כמו שראוי שיהיה. זה דבר ראשון. מבחינת העסק ודאי שזה ש... תהיה ריבונות, ביום שתהיה, זה יהיה לנו, תהיה אפשרות בעצם, כל נושא ה-BDS שבעצם דורש מאיתנו לסמן את המוצרים באירופה וכו' וכו', כל הדברים יהיו פחות רלוונטיים, תמיד לא יאהבו אותנו, אתה יודע, אנחנו יהודים וזה לא כל כך פופולרי להיות יהודי, אבל בכל אופן, תהיה להם פחות, יהיה להם פחות במה להאחז. הם צריכים לאהוב את היין שלנו, לא אותנו, לא? הם אוהבים, אבל את יודעת, קשה להם. אין חולק שהיין הוא יין מצוין, בתחרויות בינלאומיות, אנחנו גורפים פרסים מצוינים, אבל בסוף לצערי מערבבים את הפוליטיקה עם היין. אני אומרת, אני רוצה שיבחנו אותי על פי אספקטים מקצועיים, ייתנו לנו את הציונים שמגיעים לנו. אבל אי אפשר, במצב הנוכחי שאתם מוגבלים, ואתם צריכים כל דבר לסמן, ולהתעסק בעוד דברים שזה לוקח אחוז ניכר מהעבודה שלכם, זה פוגע רשמית ומעשית. ומקצועית ואיכותית והכל, יכול להיות הרבה הרבה יותר טוב. נכון, אם כי, אתה יודע, אנחנו, כשקשה לנו אנחנו מצליחים, כי זה נותן לנו דרייב להצליח, אבל בהחלט, בהחלט שזה יכול להקל, אין סיבה. יש הרבה אנרגיות שמבוזבזות לכיוון הזה, וחבל עליהם, אני מסכימה. כן, אנחנו רואים כאן את המצב הזה, זה ייצוג של עסקים שיש כאן בשומרון, ויש עסקים מוצלחים. מאוד. ממש, יצרני בשמים, והרבה דברים שאנחנו מכירים כאן באזור הזה, גם רחלים, במקום שאתם נמצאים בו, שזה מה, אפשר לומר, היישובים המדהימים שיש בכלל בארץ, על שם לא רק רחל אמנו, גם רחל שנרצחה, שתי רחל. רחל דרוק ורחל וייז, זכרונם לברכה. צריך לומר שזה גם חלק שמייצג את כל מה שקורה כאן עם העם הזה, והצלחה דווקא במקומות האלה שבהם ניסו לפגוע בנו ומנסים לפגוע בנו המחבלים. ורד, אני רוצה להודות לך באמת על הדברים, שיהיה רק המון הצלחה, ותמשיכו לחייך כל הזמן, עם החיוך הזה אולי תבוא הריבונות, מי יודע. תודה, אני רק אגיד בהזדמנות הזו, שגם אנחנו פתוחים ומזמינים את האנשים לבוא לבקר, מקומות פתוחים, באמת מקומות נפלאים, ודבר שני, אנחנו עושים משלוחים עד הבית, תיכנסו לאתר שלנו, ונשלח לכם את הטוב של השומרון עד לפתח הדלת. יום טוב. תודה רבה. בהצלחה ורד. ראינו, יפעת, כאן את הדברים, עוד מעט נהיה כאן עם הרב של היישוב יקיר, הרב של היישוב יקיר שיגיע אלינו. תשמעי, אנחנו רואים כאן את האנשים שנמצאים כאן, חיים כאן, הם סובלים, הם לא מראים את הסבל הזה, הם חיים איתו, הם מצליחים איתו, הם מצליחים איתו הרבה יותר ממקומות אחרים גם, נכון. אחת אחוזי הצלחה, אבל הם סובלים באופן קבוע. אני רוצה להגיד לך דבר נוסף, גם הערבים שבשמם נעשים החרמות וה-BDS סובלים,
לא יודעת אם אתה יודע, אבל ערבי שגר בכפר, אני אגיד פלסטיני כרגע, אבל אני לא אוהבת את זה, כשהוא עובד בתוך הכפר הוא מרוויח 50 שקלים ליום, כשהוא עובד בחוץ הוא מרוויח בין 250 או 300 שקלים. זאת אומרת שהשמאל הזה שמקדם את ה-BDS ואת המלחמות, בעצם פוגע בערבים האלה בפנינת נפשו. הם, אין להם איך להתפרנס. אז הסימון הזה פוגע בערבים יותר מאשר ביהודים, דרך אגב. הרבה יותר פועלים ערבים עובדים באזור תעשייה ברקן ובאריאל מערב, מאשר יהודים. וחיים בשמחה, יופי. מצטרף אלינו הרב אהרון כהן, רב היישוב יקיר. דיברתי על היישוב הזה שפה סמוך אלינו, וגם אתה יוזמת פרויקט עלייה מצרפת של מועצה אזורית שומרון. שותף. כן, הפרויקט הזה שדי מצליח לאחרונה, ראינו כאן ממש עלייה יפהפייה. אולי נתחיל דווקא בעניין הזה. אנחנו נמצאים במקום שאין בו החלת ריבונות אמיתית, כמו שציוו אותנו עוד מהתורה, אבל לפני זה, אני מסתכל ולמרות זה, אני אומר, אנחנו רואים עלייה מצרפת, אנחנו רואים שמגיעים לכאן לגור, הגירה חיובית, עם שמחה, עם רצון. ראיתי את התמונות ואת הסרטונים אז של העולים מצרפת שהגיעו לפני שנה או שנה וחצי לכאן, עם שמחה אדירה שהגיעו לארץ ישראל, לארץ ישראל, איך אמר לי אחד מהם, ארץ ישראל השלמה. אבל זו שלמות עם חיסרון, צריך לומר, הנושא של הריבונות. אני לא חושב. זאת אומרת, אני חושב שמי שמגיע לפה, ודאי מי שעומד בשלב שהוא מברר את ההחלטה שלו לעלות ארצה, הוא מבין שהריבונות, מבחינת המהות העמוקה שלה, היא כבר קיימת. אתה פתחת את התכנית. התיישבות תכנית, תכלס. לא רק ההתיישבות. קודם כל, מה אנחנו עושים? אתה פתחת את התכנית ב... לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל ארץ אשר אראך. אדם שעולה ארצה מצרפת, שעלייה ארצה זה, איך תיאר לי אחד העולים, זה קפיצת בנג'י בלי חבל. זה טירוף. למה הוא עושה את זה? יש שמתרצים בגלל אנטישמיות, זה לא נכון. יש הרבה יהודים שנשארים בצרפת, האנטישמיות לא דוחפת אותם לעלות. מי שעולה, בוודאי שעולה לכאן, ליקיר, לבדואל, לברוכין, עולה כי הוא מבין שהוא חלק מהתהליך שעם ישראל חוזר הביתה. התהליך הזה לא התחיל אצלי, הוא לא התחיל אצלך, הוא התחיל אצל אברהם אבינו. הריבונות התחילה שם. עכשיו הביטוי המעשי שלה, הביטוי החוקי, הביטוי האוניברסלי, בסדר, עכשיו, ברוך השם, הוא הולך ומתקדם. אבל אנחנו חיים בתודעה שהריבונות היא לא מטראמפ. הריבונות היא קודם כל מהייעוד שלנו, הזהותי. ואני חושב שזה גם האתגר שהחברה הישראלית נמצאת בו. זה שעד היום מדינת ישראל לא הצליחה לומר את הגבולות שלה, לצייר את הגבולות באופן אמיתי, זה כי אנחנו בבירור זהות של מה אנחנו עושים פה. וזה מחובר לכל שאלות הזהות שלנו. אז אדם שמבין את הייעוד שלו, הריבונות היא פה. ועכשיו יש הזדמנות להוציא אותה מן הכוח אל הפועל. להוציא מן הכוח אל הפועל? אני דיברתי על החיסרון, אתה יודע, המדיני, הממשלתי הזה שלא שם את החותמת, גם מהבחינה הזאת, כי תראה, זה, אני מסכים איתך לגמרי לגבי התיישבות, אמרנו את הדברים האלה, כאן אנחנו אומרים אותם כל הזמן, זו בכלל לא השאלה, עצם העובדה שאנחנו משדרים מכאן, זו הריבונות. אין בכלל, אין שאלה. אבל עדיין התושבים שגרים כאן, אם אני מדבר פה למשל על חוות העיר, אז זה ללא מים, ללא חשמל, ללא התנאים המינימליים, שמחובתה של ממשלה לתת לאזרחיה. ועל זה אני מדבר, למרות זה באים לגור כאן, זה בכלל, אין בכלל שאלה, וזה נפלא. אבל אני מדבר על החיסרון הזה. זו הזיה שאנחנו בשנת 2020 למניינם צריכים עדיין לדבר על יישובים בארץ ישראל, יישובים שצריך לומר את האמת, היישובים האלה שומרים על כולנו. הם שומרים על החיים של כולנו. מי שעולה כאן טיפה לגובה, הם יעלו ברחפן, רואים את נתב"ג. אם כאן ישבו הערבים, אנחנו לא ממרים המטוסים, ולא רק בתקופת הקורונה, אלא בכלל. אנחנו לא נכנסים לאוטו בכלל, בתל אביב, בהרצליה, אנחנו לא יכולים לראות סרט בשקט. אז צריך לדבר על הדברים האלה, וזה הדברים שהתושבים כאן לא מקבלים ממשלת ישראל. נכון. זאת אומרת, יש דברים שמעצם זה שאנחנו לא תחת ריבונות, אלא תחת שלטון צבאי, בוודאי שיש פה חיסרון. אבל יש פה תחושה פנימית של אנשים שהם חלק מחלוציות. ובאיזשהו מקום הם בוחרים, נכון, לוותר על חלק מהנוחות כדי לקדם את התהליך הזה. ואנחנו מרגישים שאנחנו הכוח החלוץ שדוחף קדימה את מדינת ישראל, בבירור הזהות שלה. ואני לא רוצה, אגב, שאנשים יחשבו שאנחנו פה כדי להגן על גוש דן. זה לא המטרה. אנחנו נהיה פה גם אם מפה יזרקו סוכריות על גוש דן. אנחנו לא פה בגלל סיבה ביטחונית. אנחנו פה בגלל שזה המקום שלנו. אנחנו פה כי זה המקום שלנו. זה המקום שלנו. ומי שמערער על הריבונות, אם הוא היה חי עכשיו ב-48, הוא היה מערער על הקמת המדינה. מי שלא יודע לומר שהריבונות זה חלק מהמשך הכרזת ההקמה של מדינת ישראל, לא מבין את התהליך הציוני שאנחנו עושים פה.
הרב אהרון כהן, רב היישוב יקיר, אני לא אבטר אחד שלא תזמין אותי לשבת, קח את זה בחשבון, זה לא עובר פה ככה סתם. תודה רבה לרב, אנחנו עם הפסקה קצרה ומיד נהיה כאן עם עוד תושבים מהאזור, מהשומרון בכלל, מיד. איזה אוויר. בכלל לא חם לנו. אוויר צלול. ממש לא חם לי. חם בלב. חם בלב. חם בלב. להיות כאן זה חם בלב, במיוחד שמירי לוי, מייסדי היישוב נופים בשומרון, מקום נפלא, וגם שהקמת את פרויקט וילה בראש ההר, האירוח, המקום הנפלא הזה. ביקרתי שם לפני פחות משנה. אולי תספרי לנו קודם כל על היישוב הנפלא שלכם, על נופים. אוקיי, אז היישוב שלנו קיים כבר 30, יהיה באוגוסט הזה, זה 34 שנה. והוא התחיל בצורה מאוד מעניינת. אנחנו עברנו לשם, גרנו לבד. לבד במובן לבד, בעל, אישה, תינוק ושני כלבים. מרמת אביב ג' את הגעת. מרמת אביב ג' שאפשר להגיד בסוגריים, שחמונס. לא, שחמונה זה אני באה משם, רמת אביב הישנה, את בגימל, זה... זה שייך להם הכל, הכל שייך להם. זה שכנים של שחמונס. שאף אחד לא זוכר את זה, כן? אבל אנחנו זוכרים. ובאמת ובתמים, גרנו לבד כמעט שנתיים, עם גנרטור... לבד במובן לבד, עם גנרטור... קרוון? לא בקרוון, ברוך השם, גרנו בבית הזה as is כמעט, אבל... לא היה חשמל, אז היה, כמו שאין היום בחוות יאיר, אז היה לנו קו חשמל לגנרטור, קבל לגנרטור, לא היה פלאפונים אז, אז היה קבל שהלך לרבשת של קרני שומרון, שזה ממולנו, כזה ככה שעושים עם הטלפון, קו מים ליישוב יקיר, ככה התחיל לנו. אבל מה גרם לכם לעבור מג' למקום כזה שכוח אל? שכוח אל. קודם כל, אידיאולוגיה. אני בבית ביתרי, ואחר... קודם כל צריך לומר ששכינת האל פה יותר מכל מקום אחר. זה לא שכוח אל, אבל שכינת צריך לומר את האמת. זה עוד התחיל מההתחלה, זה פה. למקום שלי קוראים בראש ההר. מה קרה בראש ההר? זה המקום בו נסתיים ההיגיון והתחילה האמונה. זה מה שקרה בראש ההר. שלא היה צריך את ההיגיון, כן, אמונה. כן, שם זה הסתיים. ובאמת ובתמים, היישוב נופים היום מונה 240 משפחות, כבר ברוך השם, אחרי 34 שנה, כנגד כל הסיכויים. כשהמון קומבינות יש בתוך היישוב, היה בזמנו איך להביא מים, איך להביא חשמל, איך להביא... קומבינות טלפון. לחיות. לחיות. כדי לחיות. הלכנו חודשים, הם מספרים, בחוות יאיר פה אין חשמל, לנו לא היה כביש, הלכנו עם שקיות על הרגליים, בבוץ, כדי להגיע מבית לבית. מדהים. אבל ברוך השם, באמת הכל לבד, אנחנו... היום מונים 240 משפחות. יש לנו 4 גני ילדים, יש לנו מעון, יש לנו דברים כדי לחיות ולהתקיים, אבל אני חושבת שהגיע כבר העת והמועד, שאחרי 34 שנה, מישהו יגיד לנו, חבר'ה, אתם, הרי אנחנו לא באנו לשם בניגוד לחוק. נכון. זה לא שפרצנו והתיישבנו ועשה. באנו, כי מדינת ישראל שלחה אותנו לשם, ואנחנו, ועדיין אנחנו אחרי 34 שנה, יושבים תחת שלטון צבאי. תגידי, וגם את מרגישה שבאת ממקום שהיית בסוג א' ועכשיו את סוג ב'? אני מרגישה שהייתי סוג א', ואני עדיין סוג א'. יחד עם זאת, כשאני עומדת במרפסת שלי, ואני רואה את תל אביב, אז אני מרגישה במובן מסוים שמצד אחד הם לא הרבה אנשים שגרים אולי במקומות של מרכז הארץ, שלא היו פה בכלל, והם לא יכולים לדעת שאני רואה אותם מהמרפסת שלי. כן? כן. אבל הם לא רוצים שאני אהיה שם. אז זה נכון איך הרב אמר קודם הרב, אני ישבתי בצד ושמעתי אותו, הוא צודק, אנחנו לא יושבים פה בכדי להיות בשר תותחים. אנחנו יושבים פה כי אנחנו צריכים לשבת פה, כי 2 מטר מפה זה קבר יהושע בן נון. אין שום כן? שום סיבה שלא נשב פה. וביישוב נופים יש חווה חקלאית, שהוקמה לפני 2,000 שנה, ויש שם סימן של מזוזה על הדלת. זה, אני לא המצאתי את זה, זה קיים פה בשטח, אפשר לך לראות את זה. יש פה מקוואות בשטח. זאת אומרת, חיו פה יהודים, אי אפשר להתווכח עם זה. אנחנו חזרנו פשוט כדי לשמור על המקום שהיה שלנו מלפני 2,000 שנה. זה הכל. עכשיו, דרך אגב, פה באזור פה שאנחנו יושבים בו, לא חי שום פלסטיני לפני זה.
שום דבר, זה הכל היה הרים. סליחה לשאלה, מה זה פלסטיני? זה מישהו שמתיימר להגיד שהמקום הזה שייך לו. אני חושבת שפלסטיני זה מישהו שחי בפלסטינה, לפני שהוקמה מדינת ישראל, הוא לא חייב להיות ערבי, יכול להיות גם יהודי שהיה פה לפני. טוב, כן, זה לא הדיון מה הם חושבים ומה הם מדברים, אנחנו צריכים, אנחנו הריבון בארץ ישראל, ארץ ישראל ניתנה לעם היהודי, ואנחנו לישראל, ואנחנו צריכים ליישב כמה שיותר, ומקומות כאלה, כשאתה נמצא בהם, אתה מבין את כל החשיבות, את כל ה... אני לא מדבר רק על החשיבות האסטרטגית, אלא גם החשיבות אפילו הכלכלית, אם אפשר להשליך מכאן על ארץ ישראל. בוודאי, תראה כמה שטחים יש פה, יש בעיית נדלן אדירה במדינה הזאת. וצריך לחזור ולהדגיש שזה שטחים שאנחנו לא לקחנו מאף אחד, אנחנו פשוט חזרנו למקומות שלנו, ומי שרוצה, אני מוכנה להסתובב איתו, ולהראות לו כמה יהודים חיו, איך יהודים חיו פה. מירי לוי, נתארח גם אצלך שוב, היינו נבוא שוב לבקר במקומות היפים האלה, וגם לאיזה סופש כזה בווילה. תודה חשוב, רבה. חשוב, תודה רבה תודה לך. תודה רבה. תודה. תודה. אנחנו רואים כאן יפעת בזה אחר זה, מגיעים תושבי השומרון. כל אחד עם מפעל חיים, הקימו כאן מפעלי חיים, שאפשר על כל אחד מהם לעשות סרט. ממש. עם, באמת, לעשות סרט, עם אנשים שעברו אצלו, עם כל הדברים האלה, והנה עוד אחד כזה שמצטרף אלינו, רוני מזרחי, 25 שנה יושב ראש שמה בחרמש, ביישוב, שזה מה, צפון מערב השומרון? איך זה, אני מגדיר זה את זה? זה צפון השומרון, זה שני יישובים, חרמש דותן, שנמצאים בתוך, למעשה, בצד הפנימי של הגדר, בתוך השטחים, מה שנקרא, ויש לנו עוד ארבעה יישובים בצפון השומרון, טל מנשה, שקד, ריחן, חינרית. לא, טוב, אחרי זה בהמשך, סליחה, כן, כן. אחרי זה בהמשך, זה עיר חדשה שהוקמה. נכון, אבל זה שאומר על רצף טריטוריאלי להיכנס כמקום. ארבע שנים, כן, זה לא יומן מה שהמדינה עשתה שם בארבע שנים, וזה נותן לנו גם מענה של תרבות, של עסקים, בנקים. כן, אבל כל הכניסה אצלכם זה שעולים מבעד יער לכיוון, שקד, ג'מה והאזורים האלה, ונוסעים הלאה. בדיוק, בדיוק. היישוב מונה היום 90 משפחות. אני הגעתי ליישוב בשנת 92, ב-94 נבחרתי ליושב ראש הוועד, אמרתי, היינו 25 משפחות. אמרתי, איך אני ממלא את כל היישוב הזה? וברוך השם, בשנת 2000, אינתיפאדה השנייה, הגענו כבר ל-90 משפחות, בעקבות מספר פיגועים שהיו על התושבים, ונהרגו לנו ארבעה תושבים. יש גם אנדרטה שם, אם אני לא טועה. נכון, גם הבנות, אתה צודק. היישוב ירד שוב ל-27 משפחות, ואז עשו לנו כביש עוקף, שמוציא אותנו ממקום בקה שרקיה, שמוציא אותנו, קצת הגדיל לנו את הדרך, אבל נתן מענה ביטחוני טוב. והיישוב היום, ברוך השם, מלא עד אפס מקום. כאשר אנחנו כבר עובדים מאוד מאוד חזק, להתקדם לכיוון חרמש דרום, חרמש צפון. אתה יודע, אתה הזכרת, אמרת את ליד דותן, וכל הדברים האלה הזכרת לי, ואני מסתכל כאן עלינו, שאנחנו חושבים כאן במרפסת הנפלאה הזאת כאן, בחוות יאיר, ואני נזכר בתמונה דומה שנרפסת, קצת דומה, באזור מבוא דותן שם, ואני אגיד לך למה אני הולך לשם. אני אגיד לך מה זה מבחינתי, אין ריבונות. אני לא מדבר רק על יישוב והתיישבות וכל הדברים האלה, אלא ההתייחסות הממשלתית, משרדי הממשלה והחברות השונות, עמק מבוא דותן, האזור הזה ששם אפשר לבנות קילומטרים של בנייה, יש שם אזורים שלמים ללא קליטת סלולר. כלום, אני זוכר שנסעתי לשם לסייר לא מזמן, כלום, מת הטלפון. בעניין הזה אני רוצה להגיד לך שאשתי והילדה עברו פיגוע של פיגוע שוד. לפני יום חמישי בשעה 3, לפני שבועיים, שהאירוע כלל ירי, במזל היה לאותו מחבל מעצור בנשק, וניצלו בחיים. שבת הייתי ברכת הגומל בבית הכנסת. אני לא רוצה להגיד שהצבא שלנו לא טוב, הצבא שלנו טוב. אבל בסיטואציה של עכשיו, או סיטואציה שאני מסתכל כבר קדימה לכיוון מה שנקרא המובלעות, כבר נהיה לי מה שנקרא קצת חושך בעיניים. מסיבה פשוטה, אם אני הולך להגדיל יישוב, איך אני נשאר באיזושהי מובלעת פסיכולוגית, אני לא יכול לקלוט משפחות שמראש יודעים מובלעת. אני ליכודניק, בן ליכודניק, ביבי לדעתי מצביע מספר אחד שקם למדינת ישראל, בסדר? אבל בסיטואציה הזאת אני חושב שזה טעות מהיסוד, רוצים להכיל ריבונות, תכילו את כל הריבונות. כמו שהקמתם עיר בחמש שנים, בסך הכל להזיז את הגדר ולהכניס אותנו גם כן לתוך המדינה, ופתרנו את כל הבעיה. אתה יודע, במקומות כאלה קליטה סלולרית יכולה להציל חיים. אז זהו, הקליטה סלולרית, בתשובה לשאלתך, אין לנו קליטה סלולרית לכל אורך הדרך. פשוט אין שום קליטה.
הבת מתקשרת, ואני מצליח לשמוע באיזשהו שבריר של שנייה, ירו בנו, ונכנסות לי כל מיני סיטואציות. מה אתה מרגיש באותו רגע? אני נסעתי רבע שעה, משהו, רבע שעה, 10 דקות, ללא קליטה, טלפון נפל. כאחד שעבר את הפיגועים, ואני יודע את המשמעות של המילה ירו בנו, אני כבר, יש לי סרטים באיזה מצב הם עכשיו. ואין לך תשובה יותר. אין לי תשובה, זהו, בזה נגמר הסיפור. אתה גם לא יודע באיזה נקודה הם נמצאות. למזלנו, באמת הגיע איזשהו ערבי הראשון, פלסטיני, שנתן את הטלפון שהיא גם יכלה להתקשר אליי, וצלחתי לתפוס את המשפט וחצי הזה שהתקשרתי לרפשץ, להזיק כבר את כל וזה ה... וזהו, שהצליחו גם לתפוס אתכם, כי לפעמים גם יכולים בנקודה מסוימת אפילו לא להצליח להתקשר. כן, כן, יש רוב הדרך... תראה, גם פה באזור נחל כאן הרבה פעמים אין קליטה. כן, לא, זה, הרבה מקומות. כן? זה אחד הבעיות. מעבר לכך, תראו, השר ישראל כץ, שר התחבורה, לפני 3 שנים ישבנו איתו יחד עם ראש המועצה יוסי דגן במועדון שקד, והתלוננו גם על הכביש שהכל שבור וגם על תאורה. לקח קצת זמן, אבל ברוך השם, יש גם כביש חדש ויש גם תאורה. זאת אומרת, בסוף שהמדינה רוצה לקדם משהו, אז מקדמים. אבל אל תיתנו לי את ההרגשה של אין לך גם תקווה ואין לך עתיד במקום, מבחינת בנייה, מבחינת קליטה של משפחות. תראה, אני אשאל אותך משהו מבחינת חשמל. בוא סתם נאמר, דיברת על מובלט, עכשיו נפל קו חשמל, ולתקן אותו אתה בשטח A, אתה לא יכול להכניס את חברת החשמל הפנימה בכלל. אני יכול להגיד עוד הפעם, בהתערבות של ראש המועצה מול חברת חשמל, סבלנו מאין ספור ניתוקים שנמשכו בין 6 שעות ל-24 שעות. זה היום, אבל אם הכילו את הריבונות לפי המפה של טראמפ, בכלל לא נוכל לתקן. בעניין הזה אני חייב לומר, שקודם כל חברת חשמל הציבה אצלנו 2 גנרטורים ענקיים, שבמידה ויש הפסקת חשמל מעל 3 שעות, הם מפעילים אותם. והוחל כבר בהקמת קו חדש מפרדס חנה, כאילו קו חילופי, שבמידה ויש הפסקה, אז אנחנו נקבל חשמל מקו אחר. זאת אומרת שמכינים אתכם להיות מובלעת. לצערי הרב... להגיע דרך פרדס חנה, לא דרך יהודה ושומרון. לצערי הרב, ועוד פעם אני אומר את זה, אנחנו, החוסר ודאות הזה מביא אותנו למצב שהוא בעייתי בעליל לעתיד, ואני מקווה מאוד שאתה רוצה להכיל, תכיל, אבל תכיל עד הסוף, ואני רוצה להיות תושב ישראלי, ואני לא רוצה להיות תושב של איזושהי מובלעת כזאת או אחרת. רוני מזרחי, אני מאוד מודה לך על הדברים. גם אליך צריכים להגיע שוב לביקור, זה לא מספיק פעם אחת. צריכים להגיע ולבקר כמה שיותר, לא רק אנחנו, כל עם ישראל להגיע למקומות הנפלאים האלה. רוני, תודה רבה. אנחנו נצא להפסקה קצרה ומיד נשוב. חזרנו, חברים יקרים, האולפן הפתוח, במקום פתוח ומושלם, יפהפה, נפלא, באמת, מהמקומות היפים בארצנו, כל אזור השומרון בכלל, אבל כאן בחוות יאיר, איתי זר, מקימי חוות גלעד, אחיו של גלעד זר, זכרו לברכה, אתה מצטרף אלינו כאן. אולי נחזור קודם כל אחורה לסיפור הקמת החווה, כל הסיפור הזה שהחל לאחר האירוע הנוראי. בדיוק רוני מספר על האירוע שקרה לאשתו ולבת שלו, וכל אירוע כזה מחזיר אותי לרצח של גלעד. טוב, אבא, משה זר, גאל קרקעות ביהודה ושומרון, בשנות ה-80, סוף שנות ה-70. כשגלעד נרצח ב-2001, עלינו לקרקע הכי קרובה למקום הרצח של גלעד, 2 קילומטר למקום הרצח, שאבא קנה, ואמרנו, פה יקום יישוב. אני ואשתי היינו עם ילד אחד, ואמרנו, אנחנו ניקח על עצמנו להקים את היישוב הזה. עכשיו, כמובן שאני, אשתי זאת שהחליטה. והקמנו את חוות גלעד. היינו בהתחלה באוהל, ואחרי זה בקונטיינר. אחרי זה הצטרפו אלינו בחורים. והיום אנחנו 55 משפחות. לפני 2.5 שנים נרצח חבר יקר, רזיאל, שבח הרב רזיאל. וממשלת ישראל קיבלה החלטה להכיר בחוות גלעד כיישוב מן המניין. שאני מספר את זה ומתרגש, שזה מדהים מבחינתי, שזה סוג של ריבונות קטנה, כי זה דבר שהוא לא היה מקובל, ומאז גם לא. וגם מאז לא היה כזה דבר. כמה שנים המקום קיים? המקום קיים מ-2001, 18 שנה. כמעט 19 שנה. כן, כמעט 19 שנה. וברוך השם, במקום כל לילה ללכת לישון בפחד שאולי יפנו אותך, אנחנו לא באמת מפחדים, אבל עדיין יש את החשש. זה טבוע, נכון? זה טבוע בכל מי שגר במקומות כאלה. הנה עוד 2 ידפקו לי בדלת, רוצים משהו. כן. אבל אליכם לא כל כך קל להיכנס. אצלכם זה לא אפשרי סתם להגיע. קודם כל זה אפשרי מאוד סתם להגיע.
בדרך כלל מגיעים סתם. ומגיעים המון סתם, וגם אלה שאנחנו לא רוצים שיגיעו סתם, מגיעים סתם. כן, ברור, כן. כל ניסיונות ההצתות והדברים האלה, כן, כן. כל האזור הזה עובר, כן. לא, אבל ברוך השם, באמת, אנחנו היום במקום מאוד טוב. אנחנו מסתכלים קדימה, אנחנו רואים את חוות גלעד, 300 משפחות, לא 55 משפחות, וזה יקרה. זה בגדול על חוות גלעד של היום. חוות גלעד של היום. כשאתה מסתכל עכשיו על הנושא של הריבונות, ואתה רואה אצלכם נהייתה הכרה מסוימת, אתה רואה פה מקומות כאלה, מקום שאנחנו נמצאים בו, ללא, אתה רואה את המובלעות שאמורות לקום בתוך המפה המחוררת והמסוכנת הזאת. אגב, גם כשאני מדבר עם אנשים בסביבת ראש הממשלה בנימין נתניהו, שלא לציטוט, הם אומרים, כן, המפה הזאת היא בעייתית, אבל היא לא תתקיים. זאת אומרת, זה בעצם התירוץ למה כן. אני אגיד לך יותר מזה. קודם כל, אני אומר, אין מובלעות. לא נסכים לזה, לא יהיה. חוות גלעד אפילו לא במפה, אפילו לא מובלעת. אבל אנחנו לא מוכנים למובלעות. מישהו זוכר, אני בתור נער ואחרי זה בתור נשוי כבר, זוכר מה זה היה נצרים? מה אנחנו ניסה עם מוגני עירי? אנחנו ניסה עם נטוס עם מסוקים לבתים שלנו? מה אנחנו השתגענו? מישהו פה השתגע? זאת אומרת, מובלעות זה כן דבר שמדברים עליו. צריך לעשות מרגמה, אני זוכר את הדברים. מובלעות זה דבר... שירתתי שם והייתי בנצרים. מובלעות זה דבר שמדברים עליו, צריך להוציא אותו מהלקסיקון, נקודה. ואני גם בקשר עם שרים הכי מקורבים לביבי, והם אומרים לי גם אותו דבר, המפה עוד לא... זאת לא המפה. זה התירוץ. אבל אותי זה לא מעניין. זאת אומרת, אני רוצה... תראו לי כן מה המפה, ואל תראו לנו מובלעות, כי לא היו מובלעות. אולי למה בכלל צריך לראות מפה? בואו נחיל ריבונות על הכל, וגמרנו. לא רק זה, גם ההסכמה למדינה ערבית. זה משהו שצריך לדבר עליו גם. אסור. זאת אומרת, מליד הבית שלי, משכם, רואים את עזריאלי. את המדל של הקריאה, אתם רוצים שמפצצת מרגמה, אפילו לא צריך עיקון, פשוט יורים ופוגעים, נכון. ורואים אם זה פגז, מזיזים את המרגמה. פעם העליתי תמונה בצלי באתר ב-0404, שרואים מאחד המקומות כאן, עד לחרמון, וכתבו לי בתגובות, לא הגיוני, זה בלוף. אנשים לא מבינים. זה מרכז הארץ. זה מצפה שלושת הימים, כל המקומות, נכון, אנשים לא מבינים. נכון, אתה לא צריך מצפה, אתה עומד באריה ואתה רואה מחדרה. מרכז הארץ. אני שמתי על מפה, אחד הרעיון שמתי על מפה, את היד שלי, על יהודה ושומרון, זה פשוט אגרוף בתוך כל, בלב הארץ. ממש לב הארץ. תסתכלו במפה, חבר'ה, תסתכלו במפה, תראו איפה אנחנו חיים. אז אנחנו מאוד רוצים ריבונות, אבל אנחנו, איך אמר יוסי, אנחנו רוצים סוכריות לא מורעלות. אנחנו לא מוכנים לסוכריות מורעלות. אני לא מתרגש מהמילה ריבונות, אם היא באה בכל מחיר. אנחנו רוצים ריבונות כמו שאנחנו רוצים. אנחנו אלה שגרים פה, ואני חושב שטראמפ הוא תותח והוא מדהים, ולא היה כזה מנהיג לעולם, אחרי הקדוש ברוך הוא, שכל כך אוהב את מדינת ישראל, ודווקא בגלל זה אני חושב שהוא יבין, ומבין, אם הוא נגיד לו, תודה רבה שאתה רוצה לעזור לנו, אבל תעזור לנו איך שאנחנו רוצים. או שנעזור לעצמנו ופשוט תצפה מהצד. גם אפשרי, גם אפשרי. איתי זר, מקימי חוות גלעד, אחיו של גלעד זכרו לברכה, אני רוצה להודות לך. תודה על הזכות שיש לנו לראיין אותך, אנשים כאלה באמת... תודה לכם. נוהגים לומר מלח הארץ, זה לא בדיוק ההגדרה שאני אוהב להשתמש בה, אבל לא, הסברים לא עכשיו. אנחנו נהנים לחיות פה, אנחנו לא מרגישים מסכנים. אנחנו נהנים כולנו, כולנו כאן מחייכים. אנחנו תמיד הקוסים אליה. חלוצים ונהנים. תודה. תודה רבה. תודה רבה. עוד מעט תהיה איתנו ענת שמצטרפת אלינו, ענת צפריר שמצטרפת אלינו. כן, אפשר להתחלף, חברים, זה... כן, אנחנו כאן בשומרון, הכל הולך יחד, את האנשים הנפלאים אנחנו זורמים. שחיים כאן, ענת צפריר, שהיא מיישוב ברקן, 24 שנים, נכון? 24 שנים. 24 שנים, מדהים, מהאנשים שבאמת הקימו את המקומות היפים בשומרון. סיירתי בברקן, זה תמיד סיור שאם אתה עושה במועצה אזורית שומרון או אחרים, אז עם בועז העצמי אתה מגיע, אם אני לא טועה, קודם כל לברקן. נכון, ותמיד אתה נתקל בענת. קודם כל, בוא תראה, קודם כל, בוא תראה יישוב שבו חיים דתיים וחילונים. רק חילונים, יישוב חילוני. יש משפחות דתיות. בעלי מסורת, יש שם בית כנסת גם. כן, יש בית כנסת, בטח. נכון, אז אוקיי. אז אפילו עשיתי זה, חזקתי זה יותר מאשר אני אומר, בוא תראה, זה פה לא בא ממקום של זה, בוא תראה. ואתה מסתכל, אתה יושב שם על נקודת תצפית, אתה רואה את נדבג, אתה מבין איפה אתה חי, אתה מבין שאם לא תהיה שם, אין גם טיסות לחול, כמו שאמרתי קודם, גם לא בתקופת הקורונה. כמה מילים על היישוב קודם כל, על המקום הנפלא הזה? אז יישוב ברקן, אני גרה בברקן כבר 24 שנים, נולדו לי שם 4 ילדים גדולים כבר, משרתים בצבא, ילדים מקסימים, מלח הארץ, כל הילדים בשומרון הם מקסימים. היישוב הוא חילוני, לא שאין שם משפחות של דתיים, אבל אנחנו שומרים על צבעון חילוני, זה חשוב לנו מאוד. מאוד אוהבים, חומר אנושי מצוין, אנשים טובים, מתנדבים, אזרחי חוק, אזרחי מדינת ישראל. בעלי עסקים יש שם בעלי מנת. עסקים, הרבה בעלי עסקים, בעלי מפעלים פה ובכלל בארץ. אנשים מצוינים. וכשאת רואה את המצב שאנחנו מדברים עליו עכשיו, כל הנושא של הריבונות, לא ריבונות, את יושבת וגרה בברקן 24 שנה, ומגיע, פתאום מגיעה איזה מפה או מגיעה איזה תוכנית,
מאי שם מאמריקה הרחוקה שמתכננת איך לחיות בארץ ישראל. איך זה נשמע לך? אני חייבת להגיד שקודם כל כשטראמפ עלה, הרגשתי טוב, פתאום יש איזה נשיא שאוהב את מדינת ישראל. והתוכנית הזאת היא עשתה לי קצת ככה צביטה בבטן. אני לא חושבת שזה נכון שיחילו ריבוניות על חלק מהיישובים. יהודה ושומרון שייכים למדינת ישראל שלנו, של העם היהודי. אני חושבת שזה הכי נכון. אני אפילו רוצה לנצל את הבמה הזאת ולפנות ככה לראש הממשלה ולהגיד לו, ביבי, אמר פה לפניי יוסי דגן, ביבי תהיה בגין, תהיה בגין. ביבי, אנחנו בחרנו בך, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו מאמינים בך, אז תעשה את הכל למען תושבי יהודה ושומרון. היישובים האלה הם היישובים של מדינת ישראל, אנחנו לא אזרחים סוג ב'. אנחנו במדינה הזאת משרתים בצבא, עושים הכל למען המדינה, מתנדבים, אוהבים את המדינה הזאת. משלמים בדיוק את אותם מיסים, עושים הכל בדיוק כמו אזרח בתל אביב, חיפה, ירושלים. אני חייב להוסיף ולומר אפילו יותר. אתם עושים אפילו יותר. עושים אפילו יותר. אוהבת את המדינה שלי ומרגישה פתאום ככה, וואי, מה עושים עליי? כיפה אדומה? את יודעת, כשאני עוברת במחסום, כל פעם שאני נוסעת עם המשפחה ושואלים אותי, מאיפה הגעת? זה כל כך מפריע לי ואני לא רוצה לענות. ואני אומרת, הגעתי מסלפית. מה זה משנה לך מאיפה הגעתי? מה זה משנה? מה, אני צריכה עכשיו להוציא תעודת זהות ושאתה תבדוק מי אני בשביל לנסוע הביתה לאמא שלי לתל אביב? התחושה היא באמת סוג ב', וזה מכעיס אותי כל פעם מחדש. איך שאני פותחת את החלון, הדבר הראשון שאני אומרת, בר כאן, כי אני כבר יודעת מה היא שאלו אותי. אני לא מוכנה. התחושה היא באמת תחושה לא נעימה. מעניין אם יעשו למישהו בתל אביב, ובכלל נפסת באמת מתי בתל אביב. אז יקומו לרחובות, ויפגינו, ואז כולם נורא יבעלו, כי מהפגנות של השמאלנים מאוד נבעלים, אבל כשהימנים מפגינים, הברברים, הלא מלומדים האלה, הבהמות האלה, אז חבר'ה, זה כל כך לא נכון. כן, אבל אותם ברברים חמוצים שגרים למשל בברקן, אני אומר את זה, אותם אלה מעסיקים באזור התעשייה ברקן את אותם, מה שהם קוראים פלסטינים, את הערבים האלה בשביל הפרנסה. נכון. אג'נדת השמאל האמיתית מתקיימת דווקא על ידי הימין. בוודאי. נכון. צריך לומר את האמת. אני עובדת, היה לי עסק, לבעלי היה עסק, וסגרנו אותו ממש לפני כמה חודשים. מכרנו אותו יותר נכון, ועסקנו פלסטינאים, ואני רוצה להגיד לכם שאנחנו פרנסנו אותם, התנהגנו אליהם יפה, והם בעצמם אומרים לנו, אנחנו אוהבים את היהודים. היהודים מתנהגים אלינו יפה. הרבה יותר טוב. מפרנסים אותנו, טובים אלינו. אז חבר'ה, תתעוררו ותריחו את הקפה. פה באמת מתנהגים יפה לפלסטינאים, ואנחנו אנשים טובים. והגיע הזמן שכל העם הזה יתעורר ויבין. יהודה ושומרון הוא חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל. הוא שלנו, לא בחסד. הוא שלנו, הוא שייך לנו, והריבונות צריכה לחול על כל יהודה ושומרון. ענת ספיר, אפשר להמשיך איתך עוד הרבה, אנחנו פשוט התוכנית שלנו ממש על הקסקס, על הסיום. תרשמי לך זמנה לאולפן הפתוח, את צריכה להגיע ולדבר, את נותנת לי הרבה זמן מלוכה. זה טוב, זה טוב. תודה, ענת ספיר, תושבת היישוב ברקן, 24 שנים. רגע לפני הסיום, יפעת, בואי נסכם כאן את קודם כל את האירוח הנפלא שאנחנו מקבלים תמיד שאנחנו באים לשומרון. קודם כל, אתה מרגיש כאן, איך אמרתי פעם בסיורים, שהסיורים שעשיתי כאן, פתחו לי תמיד את ספר התנך. זה עשה את זה, אז קצובר פתח בפני את התנך, והתחיל לקרוא, והוא אומר לי, תסתכל עכשיו, אתה עומד בדיוק במקום שישוע בן נון עמד, עכשיו תסתכל מה כתוב, אתה קורא ואתה רואה ימינה, זה מה שכתוב בצד שמאל, באמצע, הכל. זה מדהים, זה מחבר אותך למקורות שלך. הכל כתוב, אתה מבין בדיוק, לא צריך, תמיד אומרים לך עובדות, עובדות, הנה. נכון. הנה, מה אתם רוצים יותר מזה? הנה, הכל כתוב, הכל נמצא, סימנים של העבר שלנו. זה כל פעם מצמרר מחדש. וההיסטוריה שלנו בכל מקום נמצאים ברחבי ארץ ישראל, ובבטח כאן בשומרון. אז תראי, אנחנו כאן היינו בתוכנית עם לא מעט אנשי עסקים, ושמענו גם לפני התוכנית כאן אנשים שגרים עם האהבה האמיתית הזאת לארץ ישראל. אבל מה הם מבקשים בסך הכל? את מה להיות שווים. שמגיע להם. להיות את שווים. מה שמגיע לעם ישראל לארץ ישראל. נכון. יפעת, תודה רבה לך, יפעת אריאלי, על השידור המשותף הזה כאן. תודה לכם, הצופים שלנו, אולפן הפתוח. המשך צפייה מענה. להתראות.